שאנחנו לא על אותו זהו. יש אופטימיסט ויש פסימיסט, ואת תמיד היית פסימיסטית. את תמיד היית פסימיסטית, את אף פעם לא היית אופטימיסטית. ואת היית צריכה להיות אופטימיסטית, כי בכל זאת עברת את המלחמה, נשארת בחיים. אז היית צריכה להיות אופטימית, הנה את נשארת. הדרוביץ' אומרים שמאוד תודה. תודה על התרומות והכל. אז בשבוע הבא אני אשלח להם 100 שקל, תרומה. ואם יש לנו סיפורים על המשפחה, אם את רוצה לספר, את לא רוצה לספר, אני יודעת. ואני לא יודעת מה לספר, כי אני לא יודעת כלום. אז אין מה לספר. והטיול לא יצא השנה. אין טיול השנה. בגלל המצב באוקראינה, אז לא נוסעים. אבל כולם שמטפלים עכשיו בדרוביץ' בוריסלב, הכל צעירים, אני חושב, וזה דור שני. הנשיא זה, אני אגיד לך רגע. No, I find like me. Nobody no, like me. There is not. הנה, תראי, עשו תמונה, ארגון יוצאי דרוביץ' בוריסלב. עשו תמונה, לא יודעת של מה, אבל עשו תמונה. מבור, מבור, זה בתל אביב. הנה, נשיא כבוד, בור. את בור את לא מכירה? איתן בור. הוא הנשיא. הוא מי בוריסלב? בסדר, יושבת ראש, דניאלה. מקודם, לא יודעת, כבר קראו לו איתן, הבן של בור, היה. לא, זה לא הבן של, זה לא זה שהיה בכנסת. אך, בורג היה מברוריסלב? לא, הבורג הזה שהיה בכנסת, ממפדל? כן. אז אולי זה הבן שלו. איתן בור. אוקיי, גזברות, צביקה רייטר. כסף. אני מכירה אותו, הוא מברוריסלב. בסדר, מזכירה... מזכירה דבורה בן משה שוהם. זה בטח דור שני. דור שלישי. הנה כתוב, דור שני, עכשיו דור שלישי יש כבר. אורלי חפץ וורדה גבעולי. זה דור שלישי, אמא, גדריטה. גנרציון. כתוב, דור שלישי. ויש דייב בלום, שמואל וכטל, מילק, מילק וכטל. לאה קופרמן. מילק וכטל, אבל לפי השם, אז אני לא רואה אותה, אבל ככה אני לא מכירה אותה. לא חשוב, לאה קופרמן. קופרמן, את מכירה? לא. בסדר, זהו. וכאן הגרנות, זה הכל שלישי. אז אם יש שאלות, לאן אפשר להתקשר בזה? מה זה בלז'צ? בלז'צ? איך? בלז'צ. אני מכירה. בלז'צ זה היה רוב הגדול של המשפחות מדרום ג'בוריסלב נרגו בשואה בבלז'צ, במחנה. אז את לא מכירה בלז'צ? בלז'צ, בלז'צ. זה לא בן אדם, זה מחנה. מחנה, כן. שם ההורים שלי הלכו. הנה, אז הנה, ב-25, בשישי, יוני 2014, התקיים במחנה השמדה בלז'ץ, טקס לציון, שמו שם אנדרטה ועשו מוזיאון. יוצאי דרוביץ' בוריסלב עם הפולנים שם, עם האוקראינים, מה זה? עשו מוזיאון במקום.